אז על הדרך אמרתי נעשה סרטון על איך משנים קוד בקודן הזה, ספציפית זה לא נץ, בנץ 5 עושים לחוצים לחיצה ארוכה על ספרה 3, כאן זה לא ככה, כאן זה די סטנדרטי, הקוד כרגע זה 4343, כוכבית 4343, אנחנו נפתח סוויץ' ונקיש כוכבית, נגיד הקוד החדש יהיה 5454, 5454, עוד פעם, כוכבית, 5454, אופה, זה אומר ששינינו את הקוד, נסגור רגע סוויץ', נדרוך אותו שוב, אז עכשיו 4343 כבר לא יעבוד, ננסה 5454, ושיהיה לכולם בהצלחה.